חודש ניסן תשי"ג, ירושלים. לילה אחד לפני סיום השס במחזור השלישי, תקופה קצרה לאחר השואה האיומה. המגיד שיר בחיים סיים את הדף היומי, הלב נרגש כי הנה בעוד ימיים גומרים את השס באייזר שולחן רואימים. לפתע מתוך החושך הוא רואה אותו עצוב כל כך, האיש מהחנות ברחוב אילר. מדבר ובקושי רבה יחי סיינקל ברח, האם אוכל לשאול במחילה. נסתכל עליו רבחיים, על העצב בעיניים, האם אתה מגיע משמה? יורה באיך בפין דורטן, רציתי לשאול אין קורצן, אבל לפני כן אקדים קצת למה. קוראים לי ינקלה הכהנץ, אני נזכר אל תדיך רוינס, מכירים אותי כל מי שבא מבוכנוולד. נולדתי בטוף רייש צדיק, לרב שלוימה וגיטל משדיק, השמים קוים דומום בקורב שוינבאוט. אני ילד הולך לחיידר, עצוב כל כך ולאידר, דהרציס פשטות, אני לא מבין דבר. הרבל לומד הקוינס, לי יש רק ביזיוינס, תתה וממה בוכים בלב נשבר. בוקר אחד בדמום, תתה אומר לי נשום, איך סוג דרצי אתה תדע יפה. מוציא מירוית בנדל, הגולדן הרנדל, יגל, זה בשביל דווקא מורה ברבה. ומאז כל לילה כשאני חוזר מהחיידר, תתה וממה מחכים לי מצ'אבס דיגי קליידר, לשמוע עוד כמה ורטר גמור הגשמק. ואני חוזר כל יום עם צבא השירס הקוינס, שמירה פחיסה ושמירה מאוינס, חולם על גולדן הרנדלך הגן צזק. עד שלילה אחד לא אשכח, כבר ידעתי דף שלם טוב כל כך. עצמתי את העיניים, התחלתי להגיד בכל רם, הקוינס סוי לדיר ונוע בפוני קרוי, הרבות בורם שפוטה בדינה יודום ועין הרשוי. וכשפתחתי את העיניים, תתה אימא מהיו שם ובחרו כפי שלא ראיתי מעולם. אבל אז בפתע פתאום התקדרו השמיים, מה שתית לשבתי נמחתך ביום חרונה. נשארתי רק עם אותו דף, ורק אבות המוות בדרכי יגעו לי סיימת. כשר
הרגשתי שאותי פעם יובר נשמע עם מדונים לחשתי את הפור שירת שומרתי בעיניים עצימס עד שכל בוחום ואל קראו לי ינקלה הכהנס עליתי לרישוליים ישבתי בשתי בלך בשוליים חשבתי אולי אוכל ללמוד עוד אפס עובר וייבוסר יעקב לבטה תתמחמה בשומעים גרחתה למי יש כוח פרזה לכם שבח יקפר נשכתי מדמי בלטל כמו ילד יקין עם בטל אבל כל לילה כשאני חוזר מבוי דקושר עוצר את העיניים וכמו בשתי דלן רעים אני אומר רק אוינס פלפר אוף לושן ועכשיו אמור לי רב חיים האם אוכל בעוד יומיים להשתתף בסיים חושק ועל אף כי 2,700 באומם אמרתי את הדף בסומם למרות שלמעשה אז הזנוע חיידה אוי, רבי ינקל, רבי ינקל ינקל השיין המשטל בוא נעשה גישפטו קח את שלי ותן את הסיים שלך כי אני על פי סבור אסיים את הגמור אבל אתה מסיים את הגולס בזכותך בוא רבי ינקל ניכנס לה בסמדרש פנימה לילוי נשמת השטייטל לשדיק אבא ואמא הושענו למנקדוישי משלוחם בוואי שושענה אדרון הלוך ואדרון חלון כל השס כאלה כי הולכו רגני כל היועים ירוצו אין שיחושב כאלה ובמקום רומה והפופה נגיד מוישלה וחיימו ועברימו וחנה ים של דמעות
בגולס אמר הכל נעצר על הסף גיקור אוי ואילאיכו אדום ובורבי אויר ופיחו אי בלבוך ובבחו לעשוי סוח ובוי גיקור אוי ואילאיכו אדום ובורבי אויר ופיחו אי בלבוך ובבחו לעשוי סוי גם בתוך החיים מקשים לפעמים היום יהודי ועלה בסמד רשמקיש לא נפלס היא נמחו ולא ירחה יקומי כי קורוי ולכו הדובר מיועיד אילכו הדובר מיועיד רק דף ועוד דף ועוד דף ועוד לשיים יחיד קיצ'ו לכבועיד כבר 2000 שנה של קושי וצר ועדיין חוזרים על הדף בתוך ים של דמעות בגולס אמר הכל נעצר על הסף